קבלו את הג'ימיני החמודה הקטנטונה הזאת. מה קרה לך? הוא לא זז למטה, איך הוא יעלה? כמה קטן, ככה שובב. איך היא מטפסת את מעלה השוש בלי שום מאמץ, בלי שום חרטשויות. פשוט תענוג להסתכל יוסי, אני יושב איתך באוטו, יוסי. שוב ושוב ושוב. אין, אני עכשיו קלטתי את העניין. איך הג'יפ עובר את כל המכשולים, את כל המדרגות הראשונות הקשות. פשוט כמעט בלי לעצור. לולא כל הברברנים ברקע שנמצאים בואי שיחק אותה. הייתי עולה את זה אם הוא לא עובר פה, לאט לאט סובב את ההגה, כן, סובב אותו, כן, סובב אותו, שמאלה, שמאלה, תן. ואז היה לנו את האנשים שפשוט התרגשו ושומעים אותם ברקע מכוונים שמאלה, שמאלה, ימינה, ימינה. אבל אחרי שקיבלתי אישור מהחוון שעמד מולי שאני צריך להמשיך ישר, פשוט נתתי וואלה, אתה שלב אחד עברת עם תנופה קלה והמשכתי את המעלה עד הסוף בלי שום בעיה, בצורה שרק ג'ימיני יכולה לתת את התענוג הזה. והנה הצהלות ובחיאות הגבוהים של כולם, איך הג'ימיני עלתה את זה בקלות.